בשנים האחרונות כמעט ואי אפשר היה להתחמק מארטישוקים באמנות שלנו במסעדות. שלחנו את פז רובינזון שלנו לבדוק איך זה קרה ובעיקר למה. טוב, היום עסקינן בארטישוק, שזה אחד הירקות שאני ספציפית הכי הכי אוהב, וגם סופר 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 בריא, והיום אנחנו נאכל הרבה מאוד מהם. זה הפך להיות מאוד נפוץ במטבחים בארץ בשנים האחרונות, נכון? כן, זה משהו שנכנס בתקופה האחרונה מאוד, בכל מיני וריאציות, ארטישוק צלוי, ארטישוק מבושל, ארטישוק טחון, ממרחים, בסלטים, במנות חמות, בשר, דגים. אנשים מתחילים לאהוב את זה, זה מתחיל להיפתח לשוק. מה זה כאן? זה מדליק אותי. זה ממרח ארטישוק, ארטישוק על הרומנה שנטחן עם שמן זית, מלח פלפל, אתה מוזמן לטעום. זה בדרך כלל מגישים את זה בארוחות בוקר, בהרבה כן, מאוד בתי כן, קפה, מסעדות, שמים את זה בצד. נכון, בדיוק, עם לחם טוב, לחם מחמצת טוב. זה טעים! פתאום, אני רוצה ביס? ברור. תן לו, למה לא? טוב, רגע, אני אצלם אותך. לא בקבוע. איך הממרח? זה דבר מדהים, אני יותר רואה את זה. ממה הגלוי הארטישוק? תן לי, תן לי. שיהיה לך לחיים. חיים. איזה כיף. טוב, אז בוא נתחיל עם הניוקי עם הארטישוק. זה הניוקי שמונח על תחתית של קרם ארטישוק. מושלם. אני מת על הממרח שהוא בכלל. אתה מכין לי ביס של החיים, שף? יאללה. ביס של החיים. הוא יכין לי ביס של החיים, ומכאן אנחנו נתקדם לכפר סבא. שם נאכל הרבה מאוד פסטות. עם מה? עם ארטישוק, לא? נכון, שף, אתה צודק. תיאבון. תיאבון, שף.